המשך שאלות של שבת. מה לעשות אם אישה בת 90 מושיטה לי יד ללחיצת ידיים? יש שתי תשובות. תשובה עיקרית ותשובה משנית. התשובה העיקרית, צריך לשאול את התקשורת מה הם חושבים על הנושא הזה, וזה נשים, והדרת נשים, ופגיעה, ובלה בלה בלה, בפמיניזם, וכו' וכו'. זה התשובה העיקרית. עברנו נדון בתשובה המשנית, מה אומר ריבונו של עולם. אבל פי שזה פרימיטיבי, ומה, מלפני 3,000 שנה, זה נאמר, אז זה עוד שווה. טוב, מה נעשה? אז זה עכשיו התשובה השנייה, בשביל אנשים פרימיטיביים. מי שלא פרימיטיבי יכול לצאת, אנחנו לא נגיד לו כלום. וכן, הנושא הפרימיטיבי מתחלק לשני חלקים. א', האם אסור לגעת ביד אישה? ב', מה עושים כשמעורב העניין של כבוד הבריות, כי אולי היא תיפגע? קודם כל, ודאי שאסור לגעת, יש כותרת כללית, גברים צריכים להתרחק מנשים מאוד מאוד, ולגעת זה ודאי לא להתרחק מאוד מאוד. בית, מהרבה סוגיות רואים שאסור לגעת, כולל ספר מסילת ישרים, מסילת ישרים שמביא מדרש חז"ל בהתחלת פרק י"א, הנה מצאתי, שמות רבה, אמר הקדוש ברוך הוא, אל תאמר הואיל ואסור לי להשתמש באישה, הרי אני תופסה ואין לי עוון, הרי אני מגפפה ואין לי עוון, או שאני נושקה ואין לי עוון. אמר הקדוש ברוך הוא, וכולו וכולו, כל מי שנוגע באישה השינה שלו, מביא מיטה לעצמו. וגם יש הסוגיה של אישה סוטה, שהיא מביאה מנחה, והכהן הגדול צריך לשים ידו תחת ידה, אז דנים, מחוסה, בהפסק מפית, לא בהפסק מפית. וגם באחרונים יש דיון על רופא, מותר לגעת, אסור לגעת. הבית יוסף פוסק שאם אדם הוא רופא ואשתו נידה, אסור לו למשש בדופק שלה, גם אם היא תמות, כי זה בירק בל יעבור. אבל השח חולק עליו, שם הוא אומר שמותר, כי זה לא נגיעה של חיבה, לא שזה מותר, זה לא בירק בל יעבור, כי זה לא נגיעה של חיבה. ורק נגיעה של חיבה היא בירק בל יעבור, נגיעה בלי חיבה היא לא בירק בל יעבור. וחבר'ה יש דנים האם אולי בכלל גם נגיעה של חיבה היא לא בירק בל יעבור. שם הוא מזכיר בפתרי תשובה, אחד נסע ברכבת ויש הנחה עם שתי נשים, אז הוא שיקר שאחת אשתו, אחת ביתו. אז יש לו הנחה. אבל המבקר, לא יודע איפה, ברוסיה, הוא לא אידיוט. הוא אומר, בסדר, אם זה ביתך או אשתך, את ביתך תנשק, ואת אשתך תנשק, או תשבע שהיא נידה. הוא מכיר כל הקונסים. אז יש דיון, האם מותר לו לנשק בלב עצב?
נשיקה בלי חיבה. אבל עכשיו אנחנו מדברים על נגיעה, על, לפי הבית יוסף, למשש בדופק, זה בירג וליעבור. אבל השח אומר שזה מותר, מותר לרופא למשש, ולאו דווקא בדופק, כל מה שצריך. אמנם זה אסור, אבל זה לא בירג וליעבור, וגם אם זה לא פיקוח נפש, גם פסקו שמותר, כי לצורך רפואי מתירים דברים מסוימים. מסקנה, אסור לגעת באישה, אפילו ביד, כל נגיעה. החזוני שובר שלגעת באישה זה בירג וליעבור. לתת יד זה בירג וליעבור. אבל לא כל איסור עריות הוא בירג וליעבור. יש כמה שיטות, יש אומרים רק איסור דאורייתא, יש אומרים גם איסור דרבנן, יש אומרים רק איסור דאורייתא שהוא בחייבי, במיתות בית דין, יש שיטות שונות. יש סוגיה בסנהדרין, סוף פרק בין סורר ומורה, על האיש שהתאהב באישה. האהבה ליבו טינה, נטה למות, הוא מת עליה. אמרו הרופאים, אם הוא לא בא עליה, הוא מת. שאלו את החכמים, אמרו, שימות. שאלו, אז מה? חזרו לרופאים, אמרו הרופאים, אם לא יראה אותה ארומה, ימות. שאלו את החכמים, אמרו החכמים, שימות. חזרו לרופאים, הם אמרו, אם הוא לא ישוחח איתה מאחורי הגדר, ימות. מה זה נקרא לשוחח אחרי הגדר? סכנש, שיחת נפש אינטימי, ימות. אמרו חכמים, שימות. כדי להרגיע אתכם, הוא לא מת. ולפי הגאונים, זה יונתן צוציטה, שנעשה אחר כך, עשה תשובה, נעשה תלמיד חכם גדול, תלמידו של רבי עקיבא וכו'. אז הוא לא מת. הכל בנים, הסוגיה הזאת, היא מקור לדון. ירג וליעבור, לא ירג וליעבור. הבית יוסף אומר למה שזה בירג וליעבור, אבל השח אומר זה לא בירג. אז הרופאים מתירים. כן, הבאנו דוגמאות מהרופאים ומהכהן הגדול. או זה מדרש, אבל גם מדרש זה דברי אמת. לא הכהן הגדול, הכהן, בבית המקדש. עכשיו, מה הדין? היא נעלבת. כבוד הבריות, מסכת שבת, ברכות י"ח, דוחה. איסור דרבנן. האבל נכנס לבית הקברות, הולכים אחריו כהנים, ומה יעשו? אם לא ילכו איתו, הוא לבד, הוא נעלם. אז מותר להיכנס לבית קברות איפה שזה תומת רבנן. יש תומת דאורייתא, תומת רבנן, בית הפררס, כלומר, חרשו קברים. היו מתים וחרשו, אז אולי יש פה עצם, שם עצם. כמו מחנות השמדה בגרמניה, שאין פה במחנה השמדה קברים. אבל אולי יש עצמות.
אז אתה רואה, יש עוד דוגמה. אדם, פתאום, הוא מגלה, הוא לובש שטנץ, אז צריך להוריד. אז יהיה בגופייה, בתחתונים, וזה כבוד הבריאות. שטנץ מן התורה, שטנץ מן רבנן, או בגד, או תלית, תלית, הוא לבוש עם תלית. ובלי ציצית נפסלה. עובר איסור תורה, להוריד, כבוד הבריאות, כן, לא. יש, תלית קטן, נפסל. סוגריים, יש פתרון, תלית קטן. ידוע. תלית שהוא לא שלי, אני לא חייב את ציצית. אז היא נותן את התלית קטן, מתנה לחבר. אז אני יכול. אני מתבייש ללכת בלי תלית. אנשים לא שמים לב שנפסל או משהו. או כהן, הוא ישן ערום. והם אומרים לו, רוץ, וזה מישהו מת בבית, רוץ. מה, וזה כבוד הבריאות. אז יש סוגיה כזאת, שכבוד הבריאות דוחה איסור דרבנן. אז אולי יש פה כבוד הבריאות. אבל זה לא הגדר של כבוד הבריאות. הגדר של כבוד הבריאות, יש אדם טוב, אגון, הוא לא עשה שום דבר רע. הוא ישן. הוא ישן, מה, אסור לישון? מישהו מת, מה הוא השם שמישהו מת? הוא לבש שטנז, הוא לא ידע, פתאום הוא גילה. הוא לא עשה שום דבר רע. האבל נכנס לבית הקברות, הוא לא עשה שום דבר רע. אבל אם בן אדם אומר לי, תעשה עבירה. אם לא, אני נעלב. מה זה קשור? זה שוט דבר יהושע של הרב יהושע ארנברג, שהיה פוסק גדול בתל אביב. אתה מוזמן אצל הדודה, נותן לך לאכול. אבל זה לא קשר. אני לא יכול לאכול. אז היא נעלבת. אז אתה תאכל? היא נותנת לך לא קשר. מה אפשר לעשות? אתה לא תאכל? מהדודה שלך? ואני החזקתי אותך על הידיים שנים ונדנדת לך במיטה כשבכית. מה זה קשור? היא רוצה שתעשה עבירה. זה לא קשור לכבוד הבריאות. כשאדם אומר לשני, תעשה עבירה, או אני נעלב. לפעמים אפשר צירופים. האם מותר לאכול אצל מישהו שלא יטביל את הכלים? כלי פלסטי לא צריך. כלי אדמה לא צריך. כלי חרס לא צריך. כלי חרץ מצופה זכוכית מחלוקת. יש מתירים, בסדר. עכשיו כלי חרץ, כלי חרסינה, זה לא מצופה זכוכית, זה מצופה פלסטי, בסדר. אבל מתכת וזכוכית אי אפשר. אז מה, אני לא אוכל. אפשר לאכול בכלי פלסטי, למה? אני טבעוני פלסטי, בסדר. לא, אין. אז יש מתירים בארבע צירופים. א', מה שהזכרנו. כבוד הבריאות. ב', אם יש אוכל בכלי לא טבול, מותר לי לשפוך בצלחת ולאכול. ודאי, האוכל לא נאסר. אז, ואם הצלחת לא טבולה, אני מרוקן את הצלחת. מרוקן? שם בפה. זה מתרץ את הצלחת. זה לא מתרץ את המזלג. דבר שלישי, יש אומרים, אין איסור להשתמש בכלי לא טבול. יש מצווה לטביל. אין איסור, הגאות אשרי, אין איסור לגור בבית בלי מזוזה, אבל יש מצווה לשים מזוזה. אם לא שמת מזוזה, אתה עובר על השה.
אבל אתה אין איסור, אבל זה דעת יחיד. אז הם לקחו משם, העבירו לכלים. זה הנימוק השלישי. הוא מרוקן. כבוד, מה? איך? חובה על הבעלים ולא על הבן אדם. טוב, אז זה לא כבוד הבריות לבדו. זה בצירוף נימוקים. אבל בי שהוא מרשיע אותי בעבירה. הוא אומר, תאכל בכלי אתה רעב. בסדר. צירוף. אם זה כלי זכוכית, מצווה מדרבנן לטביל. מתכת מדורייתא, כלי זכוכית מדרבנן. על פי רוב, טוב, הצלחות הן לא ממתכת, הסכום יכול להיות. אבל אם אדם אומר לי, עשה עבירה, אם לא אני נעלב, זה לא הגדר של כבוד הבריות. זה כבוד הבריות לעשות עבירה. וזה אני מכבד אותו שאני עושה עבירה, ואיך אני מכבד אותו? אני מבזה אותו. כן, שכחתי גם הסוגיה, שנשים מנשקות את היד של הרבנים. האם זה מותר? אבל גם זה דיון ארוך. האם מה? כן, נכון. אבל גם על זה, נישוק ידי הרבנים על ידי נשים, גם זה דיון ארוך. עיין ושדה חמד, כל הסוגיה הזאת. יש דברים. עשו בבגדד, אז מה? בגלל שעשו בבגדד, אז זה כבר בסדר? יש דברים שעשו בבגדד, זה לא בסדר. יש דברים עשו בניו יורק, זה לא בסדר. לפעמים יש אפילו דברים עושים בירושלים, זה לא בסדר. לא הסכימו עם הדבר הזה. לפי שמנשקים את היד של הרב, פחות פה לא נוהגים. גברים מנשקים את היד של הרבנים, לכן היד ימין שלי היא כבר משופשפת, יותר קלה. אבל נשים לא, פחות זה, ניצלנו מפה. זאת השאלה. האם מתן יד זה נגיעה של חיבה או נגיעה של נימוס? לא של חיבה. שאלה טובה. יש אומרים, זה נגיעה של נימוס, ואז נותן יד. יש אומרים, לא. שלום. לא. מי שנותן, סתם בן אדם אומרים לו, אתה נותן יד לאישה. נגיד לבחורה צעירה. אתה מרגיש משהו? זה ריגוש? כן. נו, אז זהו, נגמר הנושא. מה? זה היה אותו דבר. היו רבנים בחוץ לארץ שהקילו בזה. ולא נדון בשיקולים שלהם. אבל בארץ אין אף רב שמתיר את זה. אז מה עושים? צריך לחמוק בחוכמה. אם הדודה שלך אומרת, תאכל את זה, אתה אומר, הרופא אסר עליי. ידוע מי זה הרופא. הרמב״ם. נפסק ברמב״ם. הרמב״ם הוא הרופא, הרופא אסר עליי. יש לי כאב בטן, ודאי. ולאכול את זה, זה יעשה, רק לחשוב זה כבר עושה לי כאב בטן. צריך לחמוק בחוכמה. יש גם אנשים מחזירים יד ומפספסים. גם בזה. יש שמרימים את הכובע, נימוס אירופאי. יש שמחזיקים חבילות. אני יודע מה, יש שקדים קידה מנומסת. יש שאומרים, זה רק בשביל אשתי. זה רומנטי. זה רומנטי פמיניסטי, זה רק בשביל אשתי, וכן הלאה וכן הלאה. צריך לפעמים חוכמה.
ומעשה ברב עובדיה יוסף, שקיבל פרס ישראל מראש הממשלה הגברת גולדה מאיר. מה? מה? זה שני סיפורים. אחד זה בשביל ספרדים מבגדד, והשני בשביל ספרדים גם מבגדד. וספרדים אחרים, פעם אחרת. אז ראש הממשלה הושיטה לו יד, והוא עמד ככה, ונשארים, וזה יד. מול כל המצלמות, כל הטלוויזיה, הכל. אז מישהו אמר לו שזה לא מנומס, אז הוא אמר שהתורה זה מעל הנימוס. והרב אליהו זה מלכת אנגליה, שהושיטה לו יד. הוא עמד ככה, ולא החזיר. כל התקשורת העולמית, אבל בערב, בא השר האחראי על הנימוסים של ארמון המלוכה עם התנצלות, שבדקו בספר הנימוסים של מלכי אנגליה ובריטניה גדולה, ומצאו כתוב שמלכת אנגליה אין לה להושיט יד לרב יהודי. רב יהודי משמע שיכול להיות רב לא יהודי. בוודאי. הרפורמים, מחציתם גויים, יש רבנים. אז אתה לא יכול לדעת אם רב רפורמי הוא רב יהודי או לא. כמו הסיפור על האחד שהגיע לזה בית כנסת רפורמי בשבת וחיפש את הרב. אמרו לו, הוא מאחורה. הוא לא בתפילה? לא, זה יום חופש שלו, הוא שם בחצר. והרב, הוא מתקן את האוטו בשבת. רב כזה גבוה מאוד, הוא אומר, איי, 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 גוי גדול, עצום, ורב. וכן, אתה רואה שיכול להיות גוי שהוא רב. אז לכן, אם אתה לא מחזיר יד, אתה יכול לומר, אני נוהג כמו מלכת אנגליה. זה מכובד. צריך לפעמים חוכמה. שמה תאמרו, היא בת 90, לא מצאנו חילוק. יש אחד שכתב תשובה על איש בן 80, שהוא כבר סמרטוט, מה שנקרא אצל הפוסקים, אין לו גבורת אנשים. האם הוא מותר, מותר וייחוד? ככה הוא רצה לחדש. זה מובא באוצר הפוסקים. אין לו גבורת אנשים, אז מה פחד ייחוד? ואיך אומרים אצל הפוסקים? שפך עליו סוללה, הרב, אז נדברו, הרב זילבר. שזה לא קשור. מה זה משנה? 90, 40, זה לא משנה. לא מצאנו בזה חילוקים. לכן, אי אפשר נחזיר יד. בארץ יודעים שדתיים לא מחזירים יד. לא כל הדתיים, אבל חלק גדול. חוץ לארץ לא כל כך יודעים. סיכום, לא צריך להחזיר יד, צריך לחמוק בחוכמה כדי שלא ייפגעו. אבל הטיעון, הרבה פעמים יש הטיעון הזה. אם אתה לא עושה, אני נפגע. אני מתחתן נישואין רפורמיים, אם אתה לא בא, אני נפגע. אני מתחתן נישואין בלי הרבנות, אם אתה לא בא, אני נפגע. אני תחת החופה, נשים יעשו שבע ברכות בלה בלה בלה, אם אתה לא בא, אני נפגע. נכון, הרבה פעמים טיעונים כאלה. אז זה נאמר. אין מונופול לפגיעות. גם אני נפגע. אם אני לא בא, אתה נפגע. ואם אני בא, אני נפגע. אתה בן אדם, אני בן אדם. הוא לא חשב על זה, שגם אני בן אדם. אז באמת, מה עושים במקרה שיש שני אנשים, ותמיד אחד נפגע? אם אתה לא אוכל את הגזר שהכנתי, אני נפגע.
אבל אם אני אוכל אני נפגע. אז מה עושים? אז יש רעיון גאוני. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה ולא יבלבל במוח לשני. בשביל זה לא צריך ללמוד תורה. בשביל זה מספיק ג'ון סטיוארט מיל. אבי האוטיליטריזם, תועלתנות של הפילוסופים הבריטים, תלמידו של בנסון, גם בריטי, חיה ותן לחיות. תעשה מה שאתה רוצה, ותן לאחרים לעשות מה שהם רוצים. אתה רוצה להתחתן ככה, אני לא אומר לך כלום. אני לא רוצה לבוא, אל תגיד לי כלום. נו, מה נעשה? בספר חסידים, הרב אומר לתלמיד, אתה מוכן לעשות בשבילי? בשביל הרב הכל. אתה מוכן להתחתן עם הבת שלי? עד כאן. אבל הרב הוא נפגע, אחרי כל מה שהוא עשה בשבילו. אז הוא אומר, מה נעשה? אם הוא יתחתן איתה, הוא ייפגע. אף על פי שרב יעקב עמדין, הוא יתחתן עם אישה שהוא לא אהב, בגלל שהחכם צבי ביקש. טוב, זה רב יעקב עמדין, שהוא צדיק, עליון, נשגב, אבל אדם לא חייב. כן. אתה לא צריך לומר אסור, אסור, אתה לומר אתה לא, היא ניגשת אליך ואתה יודע מראש. אתה צריך לתכנן, יצא מראש. צריך להחזיק חבילות, חבילה, אני לא יודע מה. לפעמים צריך שכל. לפעמים, לפעמים. על פי רוב לא. אתה לומד גמרא, אתה מקבל שכל חינם מלא טונות. אבל לפעמים צריך שכל. וצריך לחמוק. אז אני לא אומר שמה שאומרים, אם איש אחד באוטובוס ניגש אל בחורה, מנסה ללטף אותה, שתיתן לו סטירת לחי. אז לא אמרנו לעשות דבר כזה. אבל לפעמים צריך לחמוק. צריך לחמוק בצורה נחושה, נו מה נעשה? יש עדות שזה נהוג, שכולם מתנשקים עם כולם, דודים, דודות, נדודים, נדודות, וזה וזה. אצל הספרדים, במיוחד אצל האתיופים, אצל אשכנזים ממילא. הם כולם דג קר, מחייכים פעם כל שנתיים או משהו כזה. לא אשכנזים פה. אשכנזים פה, רובם נשואים עם ספרדיות. אז כבר לא יודעים מי נגד מי. זה לא, או ההורים, אחד אשכנזי, אחד ספרדי. למה? כי פעם נתנו פה מלגה מיוחדת לספרדים. אז הכללנו כל התלמידים שאם אחד הורה ספרדי, אחר כך מלגה למי שאשכנזי, אז גם הכללנו. כל הישיבה עברה. כי פה זה לא יודעים מי נגד מי. אז אין מה לעשות. אז צריך, לפעמים צריך נחישות, מישהו נפגע, נפגע. אם ההורים אומרים, אתה לא תלמד בישיבה כי זה ביטול תורה, תלמד באוניברסיטה. אם לא, הם נפגעים, אז מה אתה עושה? ואם לא תתחתן עם הבחורה הזאת, אנחנו נפגעים, אז מה אתה עושה? אם זה דבר של מה בך, צדר, תאכל את המרק, ידוע, נו. מוישלה, תאכל את המרק. אמא, ביקשתי כמה פעמים. לא קוראים לי מוישלה. אני כבר בן 68. קוראים לי פרופסור משה ברגר. מנהל חברת הפוספטים, ואני לא אוהב את המרק. אתה לא מנהל ולא פוספטים וכלום. ואני אמא שלך ואתה תאכל את המרק, פלאץ'. טוב, הוא שמע את השיעור. בסדר. גומר צלחת. אתה רואה מה היא שלה? גמרת את המרק. אמא יודעת יותר טוב ממך. מה טוב לך? פלאץ', מרק שני. אוי, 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 טוב. מה? הוא שמע את השיעור. גומר מרק שני. אתה רואה מוישלה? בהתחלה בכלל לא רצית מרק, ובסוף אכלת שניים. פלאץ' מרק שלישי. טוב, טוב, בסדר. זה דברים של מה בכך. אז צריך לוותר. אבל דברים
שזה נוגע לחיים שלו, או זה נגד הלכה, אז לא צריך לוותר. צריך לעמוד על שלו. מה נעשה? זה אפילו חידה. בפרשה של שלשום, שאדם צריך לעמוד על שלו נגד הורים. חידה? אף אחד לא יודע. מה? כי? נוץ לופחד. לא, היו ממש נגד. טוב, ניתן לכם רמז. בני קורח, לא מתו. זאת אומרת, בני קורח לא הקשיבו לקורח. וקורח היה אדם גדול. והיו איתו 250 נשיאים, והיה בעל רוח הקודש ומחרם גדול. והם לא הקשיבו לאבא שלהם. ובוודאי בבית היו מריבות. אפשר לכתוב ספר שלם מריבות שהיו ביניהם. והם לא נכנעו. ובני קורח לא מתו. מזמור שיר לבני קורח. אז רואים, לא כל דבר צריך להיכנע. כך אמרו החסידים. למה כתוב אלוקינו ואלוקי אבותינו לאברהם יצחק ויעקב? הרי קודם היה אלוקי אברהם יצחק ויעקב, היו אבותינו, ואחר כך אלוהים. כי אני רוצה ככה, וההורים רוצים ככה. קודם אלוהינו. אחר כך אלוהי אבותינו. זה אותו אלוהים, אבל זה לא תמיד אותה שיטה. אז לכן, אדם צריך להיות עמיד ללחצים, ולא כל כך לפחד. טוב, עד כאן.